and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. אז מה קורה כלבבים? כאן דוקס ברזל, ואנחנו כאן בעוד סרטון חדש. אנחנו הולכים לשחק באיבנט החדש של אוברוואץ'. אתה אמרת לי שאתה תעשי סרטון שאתה אומר שאני חזרתי לערוץ. אוקיי. אם אתם הגעתם עד לפה, תעשו לייק וסאב על הסרטון, ואל תשכחו להרביץ לפעמון. אז ברקו כלבבים, כאן דוקס ועזל, ואני רוצה להגיד לכם הודעה חשובה. אז כן, כפי שאתם מכירים את מאור מדי גיימינג פלייר. אז אם אתם יודעים, מאור היה בערוץ שלנו משהו כמו שנה, ובלעדיו לא היה לי את ההשראה להתקדם וליצור את הערוץ שבו אנחנו נמצאים כרגע. אז מאור היה איתנו מבייביז אייל עד לבייביז דדי אייל, ואז אורי חסן הגיע. ואחר כך היה לנו מלא אבל מלא קשיים איתו, כי הוא לא רצה להעלות איתי סרטונים. אז החלטתי להעלות סרטונים עם מאור, ועכשיו הגענו לרגע שכולם חיכינו לו. מאור יחזור. אז כן, מאור חזר לרוץ, ונתראה בסרטון הבא כלבבים. ויאללה ביי!